זאת אומרת, חלק מהמורשת של כל העולם לגבי מה שהיה בעבר, עכו קיבלה אתר מורשת עולמית, ארגון בשם אונר"א נותן את כל האישורים האלו, ועכו זכתה באישור הזה של אתר מורשת עולמית בגלל כל עכו עתיקה, כל מה שיש לנו כאן בעכו עתיקה. בואו נמשיך. לא הייתי בבית. לא הייתי בבית. אתם מכירים עכשיו עכו אחרת, לא עכו שיכון, לא עכו קרב. כן, זה עכו אחרת. גם אני. תקשיבו אליי, אז אני רוצה לספר לכם משהו שקרה פה לפני 1,000 שנים בערך. לפני 1,000 שנים בערך מחליטים הנוצרים באירופה שהקבר הקדוש שלהם בסכנה. הקבר הקדוש נמצא בירושלים, כנסיית הקבר, והם מחליטים לבוא ולהציל את הקבר הזה, כי הערבים ששולטים כאן לפני 1,000 שנים, היו פה ערבים מוסלמים ששולטים בארץ שלנו, הם פשוט מאוד מתחילים להרוס את הקבר הזה שמאוד מאוד קדוש לנוצרים, והם מחליטים לבוא לכאן ולהציל את הקבר הזה, והם לוקחים סוסים עם חרבות, אבירים כאלו, יש לי פה תמונות שלהם, ובאים לכאן לעכו ולארץ ישראל ומנסים להילחם בערבים. הם גם מצליחים, הם מצליחים להבריח מפה את כל הערבים, הם מצליחים להבריח עם החרבות האלו את כל הערבים. את עכו אמרנו שמאוד מאוד קשה לכבוש את עכו. את עכו לוקח להם 5 שנים לכבוש, והם שולטים פה בערך 100 שנים. אחרי 100 שנים הערבים המוסלמים עוד הפעם חוזרים ועושים נגדם מלחמה ומנצחים את הנוצרים, אבל הנוצרים לא מסכימים שוב פעם לוותר על העניין הזה וחוזרים לכאן אחרי 5 שנים, מה שנקרא מסע הצלב. הם חוזרים בעוד מסע צלב, ובדרך הם מצליחים לכבוש את כל ארץ ישראל, אבל את ירושלים הם לא מצליחים לכבוש, ואמרנו שירושלים מאוד חשובה להם. הם יושבים עם הערבים ועושים הסכם, בואו תבקרו בירושלים כמה שאתם רוצים, אבל אתם לא יושבים בירושלים. ואז אותם אבירים נוצרים מגיעים לכאן לעכו, ושימו לב, איפה שמונף דגל ישראל, שם הם בונים את הארמון שהמלך שלהם, בונים אותו שם, את השם פעם אולמות האבירים או הגן הקסום, אז זה אולמות האבירים שם. הם בונים מבנה מאוד מאוד גדול עם אולמות ענקיים מאוד יפים, והם שולטים כאן עוד איזה 50-60 שנה עד שהמוסלמים מגיעים שוב לפה. הפעם זה מוסלמים שנקראים ממלוכים. cho cuộc sống lên ăn lên hiện tôi này các vị lâu hiện cuộc sống ít pa ít này không các vị lại hiện cuộc sống các chuyện nào mỗi tuổi bơi chỉ cùng giờ rằng à chỉ ta nên cái sao ấy tôi nhau cha repairing a ball watch yang ở hiện. אז שימו לב, אמרתי שיש לנו גם
מקווה וגם בית כנסת. אז הבית כנסת נמצא ממש כאן בפנים, אנחנו עוד מעט ניכנס רק לראות את הדלת של הבית כנסת. בית כנסת הזה נקרא בית כנסת רמח"ל. רמח"ל, מישהו שמע את השם רמח"ל? כן, רמח"ל זה ראשי תיבות של רבי משה חיים לוצאטו. רבי משה חיים לוצאטו, בחור שמגיע לעכו, לכאן, לפני כ-270 שנה, 250 שנה, הוא חי כאן בעכו, שנים בלבד, ואז יש פה מגפה של דבר, כמו שיש מכות של מצרים, דבר, הוא מת ממגפת הדבר, יחד איתו מת הבן שלו ואשתו, ואין לו המשכיות, ואין לנו אפילו תמונה שלו, של הרמח"ל. אין תמונה, יש לו קהילה קטנה, אין מה לצלם אותם, אין מה לצייר אותם. והרמח"ל הזה הוא רב מאוד מאוד חשוב. הוא רב מאוד חשוב מכיוון שקודם כל הוא כותב המון ספרים, הוא חי רק 40 שנה, הוא כתב יותר מ-80 ספרים. הספר הכי ידוע שלו נקרא מסילת ישרים. מסילת ישרים ספר של מוסר שאומר לאדם איך להתנהג, איך להיות אדם יותר טוב, ואחר כך יבואו מצוות. זה ספר מצוות. שימו לב רגע, אני יודע שרבים מכם אני רואה מצלמים עם הטלפונים בדרך, אבל חייבים להודות שעל הקירות ובצדי הבתים ממש יש דברים יפים ומאוד מאוד נחמדים, יצירות אומנות. לחלק מהן, לא לכולן, אחראי בחור בשם ווליד קשה שיש פה את התמונה שלו, תושב עכו, נולד ב-1957, אז היום הוא צריך להיות בערך בן 60 פלוס. יצירות אומנות רבות. כאן נמצא בהמשך הבית שלו, אז אנחנו נעשה סיבוב קצר, נעלה ונרד. בבקשה ההורים עם הילדים, שהילדים לא ייגעו בשום דבר בצדדים. זה מאוד מאוד חשוב, כי אחר כך זה פוגע, אפשר ליהנות, גם פה יש יצירות, גם שם, ממש לכל אורך הדרך. ויש עוד אומנים שראיתי בעכו שפיזרו את היצירות שלהם, לא בשביל לקבל כסף, לא כלום. הם יוצרים אומנות ורוצים שכולם ייהנו ממנה, אז בואו, אפשר ללכת עד סוף הסמטה ולחזור, מאוד מאוד יפה. טוב. וואו, עכשיו יש מלא קישוטים של כיסאות. זהו, נראה אחורה. מה זה הקישוטים האלה? כל הכיסאות. לא יכול להיות קישוט של 2023. סתם הגענו לכאן. זהו, יאללה, כן, ראית הכיסאות האלה. קדימה. אולטה. באתי לך קישוטים. Lui lagi siam ho mo bol ha kicip na ni vet nom dengan bol dan ha đâu phải là vui đi đâu nè. Tuy pi Mediterranean Sea ativin Mediterranean Sea ativin ci tuy pi mun tinapahin Laila cheng ai pangal ngan changai tabe pangal thing set ngan chang chang pangal thing set ti chu pangal langa hi amo ko na hi aravi mativin yon pangal tivin pangol tivin na טוב,
בזמן שאתם נהנים פה מהחוף הזה, אני רוצה שתסתכלו על האבנים שם בפנים. האבנים פה במים, ואחר כך תסתכלו בכיתה הזאת. ולמעשה היה פה ארמון של אותם צלבנים שהגיעו, אותם אבירים צלבנים שהגיעו, בנו כאן ארמון. ולא רק ארמון, הם בונים, שימו לב, מנהרה שהולכת מכאן, מהבניין הצהוב הזה עד לנמל. אנחנו נראה אחר כך את היציאה מהמנהרה הזאת. מנהרה שהולכת מכאן עד לנמל, שאף אחד לא ייגע. יש להם פה ארמון שלם מאוד מאוד גדול ויפה, וזה מה שנשאר ממנו. זה מה שנשאר מהארמון, זה האבנים האלו כאן, בגלל זה זה מאוד מאוד מיוחד. תעשו עוד תמונה 2 ואנחנו נמשיך בדרך. Di bawah kita mulai sungai. Ngam ngomong. Ini jadi mah. Suai kumai menaitan, kecipun orangnya udah tahu.
khát về tôi đi ra cho con chùa đều đến liền pen à nếu mà mi cũng tao nói cho cái tâm một đến group mà khát về tôi mà cái tổ đều đến sedang pilang ako Ijai Titanic jasa kong tuloy Titanic Tuahi Kong tuloy và chơi na sang ken hi kapi vô el sada hallelujah hallelujah hasem nang go hallelujah ra sa tôi đi hỏi đi si la nei le kêu ngồi lo lo nei sa chim phong say chim phong Long lên Nó bên ta chỉ đi ra khai khó rồi Kaltawin lihat on kita teman-teman Tuahi ra sunga katuro tavim ra sing kitol daitan Dan hin nuôi lang jo ai anum non special zone VIP zone gari isi ni kitol daitan sim lo pila window jong tong
bek an bola hin ono chong leo chun dab bet to cột cho hông tàu tao mà biết sao cái tol ta ông kể gì nữa cái to rồi nó sao mong cái to tan travel pie. Travel pie. Si travel pie. Don't ta. Kaki tol tabi. Nunga ni ajavin lang uka chen nau hin pitai kile he kina ilang un kapsule no haifa kitin haifa hin